אנחנו מתחילים באותה יום שבת, שמחת תורה הזוועתית הזאת. התחלנו את היום עם זה שדווח שעומדת לפרוץ מלחמה בדרום. אחרי כמה שעות קיבוץ התמלא צבא, קיבוץ שיקן אותם בכל מקום אפשרי. בתים של חברי קיבוץ, במועדון, בדשאים. מאז אנחנו משתדלים לעזור לצבא לעשות את העבודה. אנחנו מ-7 באוקטובר בעצם מארחים כאן כ-450 אנשים, 300 מהם הם חברי קיבוץ נחל עוז, ועוד כ-150 מרחבי הארץ. קיבוץ בעצם נמצא בתפוסה מלאה פלוס פלוס. התעוררנו כמו כולם לכל אחד מהטלפונים שהוא קיבל ב-7 באוקטובר בבוקר. אני קמתי מאוחר, אני ישן טוב, אבל הפלאפון התחיל לשלוח מלא הודעות. אמרתי, טוב, אנחנו במלחמה. לא היה לי ספק שזה האירוע. לא היה לנו שום דבר, לא ציודים, לא מכשירי קשר, לא אפודים, לא כלום. וכמובן שנשקים לא היה לנו בכלל. משרד הביטחון, המשטרה, הורידו את כל הכיתות כוננות היישוביות, נשאר כיתה כוננות מועצתית, שגם היא, הנשקים שלה לא פה, כי פחדו שיגנבו את הנשק. יש יותר נשק לא חוקי בארץ, אבל מה שפחדו זה שיגנבו את הנשק של הכיתות כוננות. מערכת הכוננות פה הייתה בלואו של הלואו, ברמה של הכל בסדר, הצבא שולט, זה קורה שם וזה לא אצלנו. מהר מאוד התעוררנו לתוך המציאות שזה קורה אצלנו, אצל מישהו שהוא בדיוק כמונו. אנחנו במועצה אזורית מגידו, התארגנו מיד, אחרי מספר שעות כבר כינסנו את צוות החירום, השגנו נשק ליישובים, ציוד לכיתות הכוננות. ממש בתוך יום וחצי נבנתה פה כיתת כוננות עם חבר'ה באמת אחד אלופים. הרבה בזכות גם אליאב, הקב"ט של המועצה, שהוא נתן לנו הרבה עזרה פה. שומעים את היריות מהצד השני. אתמול בלילה מכונית תופת שפה הרעידה את הקיבוץ. חברי גבעת עוז יאמר לזכותם שהם רגילים לצבא. הם מציקים קצת, לא מאוד. בכל זאת כבשו להם את הקיבוץ. יש לי כיתת כוננות, סיורים על הגדר, תצפית על המגדל, צוות צח"י חדש שעופרי אייזן מנהל אותו. פה על כל השטח הזה ייבנה הרחבה של גבעת עוז. מה שעושה שהקיבוץ נהפך להיות מקיבוץ סמוך גדר לצמוד גדר, כי הגדר היא פה מולך, אתה רואה את החומה? תסתכל את החומה, נתי, בצד שמאל, תראה איפה הם. מפה יש יריות בלילות ומה שאתה רק רוצה ולא רוצה. הוואקום שנוצר הוא פשוט כי את הרב"ש גייסו ישר בשבת, הוא כבר היה בשטח שם בדרום. התחילו לקבל צווי 8, גם תוך כדי הפגישה שלנו פה אנחנו עומדים, טוב, אני לא נשאר. מי שעומדת לצידי פה זו מירב כהן, אני למעשה ממלאת מקום יושב ראש צח"י, אני גויסתי לפיקוד צפון, למילואים. יו"ר צח"י התגייס למקום אחר, ואני נכנסתי במינוי חירום יותר להתעסק עם הביטחון, כי גם מרכז ועדת ביטחון, שמי שהיה אחראי על זה היה מראשון המסתערים. אני יו"ר צח"י בשוטף, אבל התגייסתי ביום שני, זה של המלחמה. אזורי תפס פיקוד, ואני תומך ממלא מקום של הרב"ש, שגם מגויס. זה יכול לקחת עוד זמן, הסיטואציה הזאת. איך אנחנו נערך לזה? תשאל את הנשים שלנו איך הם נערכות לזה. תשובה טובה. המשמעות מבחינתנו בקיבוץ מגידו לנושא הצח"י זה דווקא האות חטא בתוך הראשי תיבות, זה החוסן. אנחנו שומרים על שגרה גם בעת חירום. אנחנו רוצים לתת לקיבוץ להמשיך לתפקד כמו שהוא בימים רגילים. אני חושב שברור לכולם שאנחנו במצב שהוא יימשך הרבה זמן. צריך להיכנס לאיזושהי שגרת חירום. אנחנו מחזקים את צוותי הצח"י, אנחנו בתיאום איתם, בשיתוף פעולה, ישיבות דו-שבועיות. צוות צח"י ברמות מנשה הוא צוות שעבד הרבה מאוד בקורונה. סך הכל הוא צוות מאומן. סדר דקות. כן, מה השאלה? פשוט ככה. התחלתי לראות רכזי תרבות מבטלים, אמרתי, אני עושה עכשיו הפוך. כל יום יש פה אירוע תרבותי, אנחנו באמת בטירוף, וזה מחזק ברמות, אתה רואה את האנשים, מה זה נותן להם?
אנחנו מייצרים פה פעילויות תרבותיות, הופעות, אם זה במהלך היום, אם זה במהלך אחרי הצהריים ואפילו לתוך הערב. חזרנו להפעיל את החדר אוכל 3 ארוחות ביום, חזון אחרית הימים. יש את כל בעלי התפקידים, הרווחה, לוגיסטיקה. אנשים מרגישים קודם כל חשש, וצריכים תמיד סיוע. גם אם צריכים איזושהי עזרה, לשלוח שומר לגן, פתאום כי יש חשש לילדים, שולח שומר לגן כדי שבחצר יצאו ולא יחששו. ואנחנו מנסים לשמוע את התושבים, לתת להם מענה כדי להקטין את החששות. הקהילה מאוד בשגרה. אם אתה מסתובב בקיבוץ ואתה לא קרא את החדשות בשבועיים וחצי האחרונים, אתה בטוח שממש הכל כרגיל. אני יכול יומם ולילה להלחיץ פה את האנשים, להפציץ אותם באין סוף אזהרות והתראות וכולנו הולכים למות. אני לא חושב שזה הנכון, החשוב הוא לשמר את הכוח של הקהילה. כולנו במשבר הזה, כן? אף אחד לא מתעלם, וגם ימים אחרי ההתחלה התחילו להגיע שמות הנופלים והלוויות, וכולם פוגש אותם כאילו הכי קרוב. יש פה המון נקלטים מהצפון, בהתחלה מהדרום, היום מהצפון והדרום. האוטובוס הראשון שלהם הגיע ביום ראשון ב-5 לפנות בוקר, היה חושך, הם הגיעו, כמו שאתם יכולים לדמיין, פליטים שמגיעים, חלק הגיעו בלי תיקים, בלי נעליים, הייתה שקט, אף אחד לא דיבר. יש פה כ-200 אנשים, 200 מפונים מכל מיני יישובים. יש קרוב ל-150 איש עם ילדים ומבוגרים. קלטנו לא מעט משפחות, בין אם זה מהצפון ובין אם זה מהדרום. מעל 200 מפונים. הכבישים היו שוקקים, המדרכות היו מלאות, נתן הרבה מאוד צבע גם בימים קשים אלו. התחושה היא, עם כל העצב והמורכבות של הימים האחרונים, התחושה כאן היא טובה, תחושה של יחד, תחושה של עשייה, נותן הרבה כוח. האנשים מאוד מפוחדים, ויחד עם זה בעיניי הכוח של הקהילה בא לידי ביטוי פה בצורה יוצאת מן הכלל, בהקשר הזה גם של אנשים שמתנדבים מאוד. מבחינת ההתנדבות בקהילה היא מדהימה. יש לנו קבוצת וואטסאפ שנקראת כוננות נוער מגידו. שבוע שעבר היה לנו שביל למקלט שהיה חסום. הם הגיעו וגזמו וסידרו ופתחו את הציר, ואם זה ניקיון של מקלטים. יש פה העיינות אדירה של מעל 90 איש שהתנדבו לתוך המערך הזה. מה שקרה פה מבחינת תושבים זה משהו מדהים שלא היה פה. יוצא לי הרבה לבוא לש"ג ולראות חבר'ה מהרחבה, שבאמת חלקם אפילו לא הכרתי. הייתה פה התגייסות מטורפת. היה פה מערך שלם של מטבחים שהוציאו והכילו באמת מאות חיילים מדי יום. אני חושב שהגיבוש הזה של הערך של לתת כתף והתנדבות, אנחנו רואים פה דברים מדהימים, אם זה תרומה לכלל, לבסיס שאנחנו שכנים פה, ואין בה עניין של התנדבות פנימה לתוך היישוב עצמו, כולל המבוגרים והצעירים והילדים והשמירה. כמו שאנחנו אומרים, הנוער שלנו היו הראשוני המתגייסים. מי שמאייש את התצפיות עד היום מבוסס נוער. אחד הילדים שעבד בבקר ביום הראשון של הלחימה אמר, טוב, אני הולך לשבת על הגג, ואם משהו בא, אני אגיד לכם. וזה מה שהוא עשה במשך כל היום הראשון והשני. הנוער עוזר לנו בהכל, יש לנו נוער מדהים. הנוער עצמו היה שותף מלא לסקר, נכון. שעזר לנו לגבש רשימות. הקהילה, קודם כל, היא התנדבה והתארגנה בצורה מדהימה. אני חושב שבאמת, מי שרצה לפגוע בזה, וטרור רוצה לפגוע במרקם החיים, הוא השיג בדיוק את ההפך. הצלחנו גם מקומית וגם אני שומע על קהילות אחרות שמתגבשות בצורה מאוד טובה. שמנו בצד רגע את כל הדברים שהיו לפני. כולם צריכים לתת מעצמם. זו תקופה קשה שאנחנו חייבים לעבור אותה ביחד, לעזור לכל מי שצריך עזרה. צוות רווחה שלנו עובד קשה מאוד. מזלנו יש לנו הרבה פסיכולוגים ועובדת סוציאליות. נפגשים גם עם ההורים של החיילים, הם נפגשו מן הנעורים, הם נפגשו עם הילדים. מה שיפה זה שביוקנעם ולדעתי בהרבה מאוד יישובים, לא רק פה אלא בכל רחבי הארץ, יש כמות אדירה של מתנדבים שנותנים עבודה איכותית, רבה, מרימים פה דברים שלא היו אף פעם. פתחנו פה 2 מחסנים, אחד מחסן בגדים, מחסן השני הוא מחסן ציוד, שבאמת התמלאו. 48 שעות היינו מוצפים פה בהרבה מאוד תרומות.
ישראל היפה בשעת צרה, כולם התגייסו. שמי רותי וגנר, אני חברת נחל עוז 47 שנים. ב7 לאוקטובר היה לנו את חג המשק. אז ערב קודם הייתה הצגה גנרלית. הבאתי את הילדים שלי ערב קודם והיינו בהצגה גנרלית. ולמזלנו הילדים נסעו ב-11 בלילה. ומאותו רגע התחיל הטירוף. מלא חיילים ולא הבנו אם יש מחבלים בבית ממול, אין מחבלים בבית ממול. רוב הדברים שאני צריכה שיהיה לי פה איתי, אין לי. אנחנו דור כבר של ללא ילדים, אני חושבת שהטראומה בעיקר זה הורים לילדים קטנים, שגם אתה מרגיש חוסר אונים להגן עליהם, וגם שואה בקיצור. אני חושבת ששואה זו המילה הנכונה למה שעברנו. וכשהגענו לכאן, באמת הדבר הראשון היה לישון, וזו הייתה הרגשה של מוגנות. כבר שבוע שני פה. בעקבות כל המלחמה והאירועים, רגע ילדה רוצה קפה. אמנם לא היה במעלות צבע אדום, אבל היו הפגזות והאווירה הייתה מאוד מאוד מתוחה, הרבה כוחות צה"ל, שמצד אחד זה משרה אווירת ביטחון, אבל מצד שני זה מראה על כוננות מאוד מאוד גבוהה. ואני חייבת לומר שגם מה שהכי גרם לי לרצות להיות פה, זה החיבוק הלא מובן מאליו בכלל שקיבלנו. שלום, נעים מאוד, יוסי כהן, מפקד יקל"ר מגידו, פיקוד העורף במועצה. אנחנו החל מה8 לחודש, בעצם יום אחרי קרות האירוע, התגייסנו למועצה בחירום, לתמוך בהיערכות של המועצה והכנה של כל צוותי הצח"י. אני קודם כל רוצה להעיר את העבודה הרבה שנעשית כאן. נעשות הערכות מצב יומיות במועצה והערכות עם מנהלי הקהילות ויושבי ראש הצח"י. מועצה אזורית מגידו עושה את המקסימום כרגע כדי באמת להמשיך להשרות את תחושת הביטחון שהיא משרה על התושבים, להיות קשובה ולשתף פעולה עם הצבא ב100%. יכול להיות שזה יהיה הקיבוץ שאנחנו ניכנס בעזרת השם להיות חבר בו. הייתי שמח להיות חלק מהדבר הזה. כל מה שאתם באמת יכולים לחשוב, אנחנו מקבלים פה. מאמהות שרוצות לחגוג ימי הולדת לחיילים, אנשים שמסתובבים ומחפשים מי צריך עזרה. גדוד 241, שפיקוד העורף, מתמחים בעיקר בכוננות חילוץ, מאכילים אותנו, דואגים לנו שתייה, אוכל, על האש, הדלקת נרות אתמול, בנו לנו מקלחת חיצונית, תושבים מקבלים אותנו. תודה רבה לכם, זה לא מובן מאליו שככה עוטפים ונותנים ומעניקים בצורה באמת מכל הלב, ובעזרת השם שיהיה בהצלחה. מי שמתרגל ועובד קשה בשגרה, הוא מוכן גם בחירום. אנחנו במשך כל השנה וכל השנים נערכים ועובדים ומתרגלים את צוותי החירום. מטה המועצה מתכנס כל יום אנחנו מוצאים סיכומים. גם העניין של רק אני לעצמי, כל יישוב דאג לעצמו, הפסיק. אני רואה את זה גם בין יוקנעם מושבה לאזוריה, עם כל החיכוכים שהיה עם השערים החשמליים, עם הדרכים שסוללים, ועכשיו עובדים ביחד. מה שקרה ברמה הלאומית קרה פה ברמה של המועצה ויותר חזק. אני רוצה שאנחנו ניקח מהתקופה הקשה הזאת את הדברים הטובים, את האחדות ואת שיתוף הפעולה. התגבשות, עבודה משותפת, וראינו את כל הקהילות איך הן מגויסות. צוותי צח"י ביישובים, כיתות כוננות. אנחנו עושים תרגיל עם 2 יישובים יחד. כל החיבור הקהילתי וההתגייסות והשותפות ותרומה אחד לשני היא פשוט מדהימה. כל התופעות הנפלאות שמתגלות בתקופה הקשה הזאת צריכות להישאר. מתי שקט? כשננצח במלחמה. ביחד ננצח, לא? אמן, אמן, חייבים. ואני מאחל לנו שעוד כמה שבועות נגיד, כמה כסף סתם בזבזנו, איזה כיף זה יהיה להגיד כזה משפט. אני מאמין שקודם כל ביחד ננצח, אני מאמין שיהיה טוב. אנחנו עם חזק, יש לנו את האנשים הכי טובים בעולם, יש לנו את האנשים הכי טובים במועצה, אנחנו נעבור את האירוע הזה, ואנחנו צריכים לשמור על המועצה ולחזק את האנשים שבאו ומתחם אצלנו גם מהדרום וגם מהצפון. רוח האדם תמיד מנצחת במקרים כאלה. הנה, יש לך משפט סיום לסרט. ביקשת.